אנחנו נמצאים לפני בעיה מאוד קשה. קצב גידול האוכלוסייה בעולם הוא קצב מהיר מאוד. אנחנו יודעים שיש לנו כ-7 מיליארד תושבים בעולם, בתקופה הקרובה נגיע ל-10 מיליארד, ולצערנו אנחנו לא מצליחים להדביק את קצב הגידול של האוכלוסייה בקצב ייצור המזון. ואנחנו נהיה בעוד תקופה מסוימת, כ-30 שנה, בפיגור שלא נוכל לתת תשובה לאוכלוסייה שהולכת וגדלה בעולם. כדי שנצליח להאכיל את האוכלוסייה בעולם, נצטרך להגדיל את ייצור המזון שלנו ב-50%. החקלאות של ימינו היא חקלאות שהגיעה כבר למקסימום היכולת של ייצור מזון מדונם, משטח קרקע. היו מהפכות חקלאיות, התקדמנו, כל הזמן אתם שומעים ומספרים לכם וקוראים בעיתונים שישראל מובילה בשטח של חקלאות, אבל זהו. המקסימום שאנחנו יכולים לנצל מדונם אחד קרקע, אנחנו יודעים לעשות את זה, ויותר מזה אנחנו לא יכולים לייצר. צרה שמתחוללת זה מספר הדונמים או השטח החקלאי שעומד לרשותנו בעולם, הוא לא הולך וגדל, להפך, הולך וקטן. בנוסף לדברים האלה, אתם כולם שומעים גם כן בעיתונות על שינויי האקלים שעומדים להתרחש, ואני חושב שאתם כבר השנה חשתם בזה היטב, גם בחורף השחון שהיה, גם בטמפרטורות הגבוהות, וברור שהדבר הזה מביא לכך שבחורף שחון, שאין גשם, אין גם יכולת לגדל יותר. כלומר, יהיה לנו מחסור בגשמים, יהיה לנו מחסור במים, יהיה לנו מחסור בקרקע, וגם לא נוכל לגדל יותר מזון לשטח. ולכן אנחנו באמת נמצאים בבעיה קשה. והאום כבר נתן דעתו בנושא הזה, ונדלקות נורות אדומות, ואנחנו צריכים לפתור את הבעיה. ומה שאני הולך להציע לכם היום, דבר שמקובל וידוע, שבעצם לספר לכם על אפשרות של חקלאות חדשה. שרק החקלאות הזאת, החקלאות החדשה, תוכל לפתור את העולם. ולצערי, ואני אגיד לצערי, למרות שאני לא אכנס לנושא האתי, לצערי הנושא הזה של הנדסה גנטית בצמחים נתקל בהתנגדות של האוכלוסייה האירופאית בעיקר, שרואים בזה, לא הייתי, קוראים בזה בעצם צרה, צרה של האנושות, ובעצם לא מבינים שזאת היא הדרך היחידה שלנו לשמור ולתת תשובה למזון, לפחות לחלקים נרחבים בעולם. ולכן זאת הבעיה שעומד בפנינו. אני אציג לכם את ההתפתחויות שקרו, מה אנחנו מציעים, ואני אנסה לספר לכם קצת מההצעות שאנחנו נותנים פתרון במעבדה שלי, בפקולטה לביולוגיה בטכניון, פתרון לנושא שיכול לפתור לנו, לפחות באופן חלקי, את אותה בעיה שתיארתי. אני הייתי באנגליה לא מזמן וקראתי בעיתון, והציטוטים שאני לקחתי פה זה עיתון של שר המדע הבריטי, ואני שוב אומר שר המדע הבריטי כי הזכרתי לכם לפני רגע שבאירופה מתנגדים לנושא של הנדסה גנטית. ואותו מדען, או שר המדע, שהוא פרופסור בדינגטון, הוא אומר שאנחנו חייבים, נצטרך לעבור לטכנולוגיה הזאת, והוא מדבר על 3 בעיות מרכזיות שיצוצו בעולם. המזון, שהרגע דיברתי איתכם, הנושא של המים, שהזכרתי שהוא מתקשר, אבל יש לנו פחות ופחות מים,
שזה מתקשר לחקלאות, אבל לא רק. ודבר נוסף, זה נושא של אנרגיה. מה האנרגיה שאנחנו נאכל? כי גם מקורות האנרגיה הולכים ומדלדלים. והוא טוען, באותו מאמר שהופיע בעיתון, שב-2030 נצטרך לייצר 50% יותר מזון, נצטרך 50% יותר אנרגיה לייצר, ו-30% להשיג מקורות למים מתוקים. ולכן יש לנו אתגר מאוד רציני, של מי שמתעסק בנושא של צמחים, חקלאות, כך שאני הולך לספר לכם על פן אחר לגמרי. שמענו על בריאות, שמענו על רפואה, שמענו על מחקר, וגם בחלק הקודם שמענו על הנושא של הנדסה גנטית, בחלק שהנדסה גנטית תורמת לרפואה. אני אספר היום על הנדסה גנטית שתורמת לחקלאות ותורמת לייצור המזון, וזה הפך להיות מקצוע מאוד נדרש בעולם. ואתם כסטודנטים שרובכם לומדים ביולוגיה, ביוטכנולוגיה, ודאי חלק מהדברים הם מוכרים לכם, אבל אני אספר על אותם דברים שאנחנו יכולים לעשות. ואני אדבר בעיקר על שלושת הדברים האלה, מזון, מים ואנרגיה, ואני אראה לכם איך אנחנו יכולים להעביר בעצם טכנולוגיה שאנחנו מתחילים לעבוד עליה במעבדה, במחקר במעבדה. אנחנו עוברים בסופו של דבר ומביאים את התוצרי המחקר שלנו ומתרגמים אותם למוצרים בשדה, שבסופו של דבר זה מגיע לצרכן. ההנדסה גנטית בצמחים מבוססת על כך, על דבר שאולי מזכיר לכם את ההרצאה הקודמת. עד לפני כמה, 10 שנים או פחות, אם הייתי מספר לכם מה שעושים בצמחים, והייתי אומר אולי נעשה את זה באדם, אז היה סיינס פיקשן. כי בצמחים אתם יכולים לקחת תא אחד מהגוף הצמח הבוגר, לשים אותו בכלי עם קרקע מזון ולקבל את הצמח השלם. ואז שבאתי להרצאה והייתי אומר, תגידו, אפשר לעשות לבני אדם לקחת תא מאור ולקבל אדם בוגר? כולם צחקו. זה היה לפני 10 שנים. היום שמעתם את ההרצאה הקודמת וראיתם שאפשר להגיע לזה. אבל בצמחים עשו את זה כבר לפני כ-50 שנה. מתברר שבצמחים, סטמסלס, אותם סטמסלס ששמעתם, אתם יכולים לקחת צמח בוגר, לתת לו את הקומבינציה המתאימה של הורמונים, פקטורי גידול, ולקבל מיטה בוגר, אתם יכולים לקבל צמח שלם, מה שאנחנו קוראים רגנרציה של הצמח השלם מתא אחד, כלומר הצמח עובר גם כן אותו תהליך של ריפרוגרמינג, כמו ששמעתם, ויצירה של צמח שלם. אז לכן אפשר לגדל, אבל מה אנחנו מעוניינים? אנחנו לא מעוניינים לקחת ולגדל צמח, אלא צמח שערכנו בו שינוי. ערכנו בו איזשהו שינוי שאנחנו קוראים לו הנדסה גנטית. ואז היתרון בצמח, שאם אתם יכולים לקחת תא אחד בלבד ולקבל ממנו צמח שלם, זה יתרון מאוד גדול, משום שאם אנחנו מצליחים בטכנולוגיה להכניס גן מסוים לתא אחד בלבד, הרי אם לא הייתה לנו את היכולת הזאת מאותו תא להפוך אותו לצמח שלם, לא היה עוזר שום דבר. אם לוקחים צמח שלם ומכניסים גן לתא אחד בלבד, וכל התאים האחרים לא השתנו, לא עשינו שום דבר. לכן היכולת הזאת של רגנרציה מתא אחד בודד, להכניס לתא אחד בודד את הגן שאנחנו רוצים, ואחר כך אותו תא בודד יגדל, הדבר הזה הוא יכולת בלתי רגילה של אפשרות של מה שאנחנו קוראים מניפולציה גנטית, שאפשר לקחת ולשנות אותו ולקבל צמח שלם. עכשיו השאלה, איך מכניסים גן לתוך צמח? איך אנחנו מכניסים? מתברר שחיידק כבר למד את הדבר הזה הרבה לפני שאנחנו למדנו את העסק. יש חיידק שנקרא אגרובקטריום, שהוא גורם למחלה של אפצים. אם אתם יכולים לראות פה את הצמח, אתם יכולים לראות שאם חיידק חודר פנימה לתוך הצמח, הוא יוצר כאן גוש סרטני.
והגוש הסרטני הזה זה בעצם נוצר כתוצאה מהחדרה של חומר גנטי שנמצא בחיידק, שהוא עבר לתוך הצמח, והוא מצליח להחדיר פנימה עם המספריים שדובר הקודם, הוא יודע לחתוך את הגנום הצמחי, להחדיר פנימה את הגנים של החיידק. ומה יש בגנים של החיידק? בגנים של החיידק יש שני דברים, או יותר שלושה ארבעה. אחד מהם שהוא גורם לחלוקת תאים מהירה מאוד, והוא גורם, אתם רואים, לגידול סרטני, לאפץ. ובנוסף לכך, הוא מחדיר גם לתוכו גן שיוצר חומרי מזון לחיידקים. כלומר, החיידקים מוצאים פה בעצם אזור שהם יכולים לקבל הרבה מזון, כי יש הרבה תאים שהתחלקו ויצרו כאן מסה גדולה של תאים, וכולם מייצרים את המזון. אז הם מצאנו את המחלה הזאת, זה בעצם צורה של מחלה בטבע, ואמרו בואו ננצל את המחלה הזאת, כי אנחנו יכולים פה לנצל חיידק שיכניס את הגן לתוך הצמח. וזה מה שאנחנו עושים היום. אנחנו לוקחים איזשהו גן שאנחנו רוצים, מכניסים אותו לתוך פלזמיד של חיידק, והפלזמיד של החיידק כבר מחדיר את הגנים שאנחנו רוצים. בינתיים שכללו את זה, הוציאו מהפלזמיד את כל הגנים שגורמים למחלה, לא צריך את הגנים שגורמים למחלה, לגוש הסרטני הזה, לא גורמים ליצירה של חומרי המזון שהחיידקים צריכים, אבל ניצלו את אותו חיידק עם המנגנון שיש לו להחדיר את החומר התורשתי לתוך הצמח. אז זאת היא הטכנולוגיה פשוטה, והיא נעשית בקלות על ידי כך שאנחנו מכניסים איזה גן שאנחנו רוצים לאזור הזה, לפלזמיד, הפלזמיד חודר לתוך הצמח, ואז אנחנו מקבלים הרבה תאים, אבל רק בחלקם נכנס הגן עצמו. אנחנו עושים סלקציה, כן, אפשר לראות על צלחת פטרי, לא כל התאים של הצמח גדלים, רק אותם צמחים שהחדרנו את הגנים הרצויים. ובכן, זה הטכנולוגיה של הנדסה גנטית, ובסופו של דבר מה שאנחנו רואים, מגוש של תאים שיש בו הרבה מאוד תאים, מתפתח צמח אחד בלבד, כי מתוך תא אחד שנכנס הגן הרצוי, ממנו מתפתח הצמח. הצמח שאתם רואים כאן, הוא צמח מהונדס גנטית, או כפי שזה נקרא בשפה מקצועית, צמח טרנסגני. צמח טרנסגני זה צמח שהוחדר לו הגן שרצינו. ואז יש לנו פה צמח שקיבלנו אותו לפי רצוננו. שאלה מה אנחנו רוצים? מה אנחנו יכולים לעשות? איזה מניפולציות אנחנו יכולים לעשות כדי לשפר, ותזכרו לאן אנחנו צריכים להגיע. אנחנו צריכים לשנות את החקלאות. כלומר, משהו משמעותי, שינויים משמעותיים. דבר ראשון, רצו לראות האם הדבר הזה בכלל עובד, הטכנולוגיה, ואחד הדברים, הניסויים הראשונים שעשו בהנדסה גנטית, אולי אתם מכירים, זה שלקחו גן מגחלילית, כן, כמו שאתם יודעים, גחלילית זה חרק, שהוא מאיר בלילה, רואים את הגחלילית עפה ומאירה בלילה, לקחו את הגן המאיר של גחלילית, הכניסו בטכנולוגיה שסיפרתי לכם לתוך גחלילית, ומה שאתם רואים פה, אתם רואים פה צמח, במקרה זה זה צמח טבק, שהוא מאיר בלילה. זאת אומרת, זאת שיטה למשל, לקבל קריסמס טרי, מאיר בלי חשמל, בלי שום דבר. אז יש לנו פתרון לדברים האלה. עכשיו, המשמעות האמיתית של הניסוי הזה, אין לזה משמעות כל כך גדולה מבחינה חקלאית, אבל מה זה מוכיח לנו? מוכיח לנו את היכולת להעביר גנים מייצור לייצור, ואין לנו את המחסום, אתם יודעים, באבולוציה, אנחנו יודעים שיש מחסום המין. אי אפשר שתהיה החלאה בין שני מינים שלא שייכים לאותו מין, בין שני אורגניזמים שייכים לאותו מין. יש מחסום המין, אי אפשר גם בבעלי חיים, גם בצמחים. ולכן, מה אתם רואים בהנדסה גנטית? מה הייחוד בהנדסה גנטית? לא רק שאתם יכולים לקחת גנים שלא שייכים לאותו מין קרוב, נניח מצמח אחד לצמח שני, מה אתם רואים כאן? שבעצם אפשר לקחת גן מהמערכת האנימלית, מבעלי חיים, להכניס לצמחים, והצמח מתנהג בעצם, לפחות עם תכונה אחת יש לו, של בעלי חיים. כלומר, היכולת של מחסום כאן הוא לא קיים.
דרך אגב, אם מדברים על רפואה, אחד מהדברים לייצור תרופות, כפי שאתם יודעים היום, בהנדסה גנטית, זה ייצור תרופות או בתוך חיידקים, כלומר לוקחים גן של בן אדם, כמו אינסולין, מכניסים אותו לחיידק, והחיידק בעצם יוצר מערכת של בית חרושת, של תעשייה גדולה ליצירת אינסולין. היום, ויש מפעל גדול בגליל במדינת ישראל, שעושה אותו דבר ומייצר תרופות, כנגד מחלת הגושה למשל, יוצר תרופות בתוך תאים של צמחים. כלומר, אפשר לקחת תאים של צמחים, להכניס אותם למין ריאקטורים מאוד גדולים, התאים של הצמחים, הסוספנזיה הזאת, מכניסים את הגן של אותה תרופה שאנחנו מעוניינים, ותעשיית התרופות בעולם, אז זה הביוטכנולוגיה המתקדמת, אנחנו מקבלים היום תעשייה של תרופות, של גן מבני אדם, שמכניסים אותם לתוך צמח, והצמח הופך להיות בית חרושת לתרופות. יש לנו מקרים, למשל, נושא של חיסונים. אתם יודעים, אתם מקבלים חיסונים, נותנים על ידי זריקות, אפשר היום לתת ועשו בכמה דברים, שמכניסים את אותם חיסונים, מכניסים אותם לצמחים, ואתם יכולים לאכול את התפוח עץ, ואתם לא צריכים לקבל את הזריקה ואת החיסון. זאת אומרת, אפשר להכניס גנים, מה שאני רוצה לתאר, אין כאן את המחסום האבולוציוני של המין. אפשר לקחת ממין אחר לגמרי ולהעביר, כמו שאתם רואים כאן. איפה הבעיות שלנו בחקלאות, ואיך אנחנו עכשיו יכולים לנצל את הדברים האלה? אחת מהבעיות הקשות זה בעיה של מזיקים וחרקים שאוכלים לנו את המזון, ואתם יודעים שאנחנו יכולים במקרים מסוימים ש-50, 60, 70, 80 אחוז מהפרי לא יכול להגיע לכם משום שהחרקים השתתפו בסעודה עוד לפני שאתם הגעתם וגורמים לנזקים. מה התשובה של החקלאות בנושא הזה? ריסוסים של כימיקלים. אתם יודעים שהעולם מרסס את הצמחים, ואנחנו יודעים גם שהחומרים האלה שאנחנו משתמשים בהם הם מאוד מסוכנים. ויותר ויותר יש רגולציות ואסור לנו לרסס, כך שאם לא נרסס לא יהיה מזון, ואם נרסס לא יהיה בני אדם, כי הם ימותו מהטוקסיות. ולכן צריכים למצוא דרך חדשה. ואחד מהדברים זה מין מלחמה גנטית, מלחמה ביולוגית יותר נכון, שמרססים למשל עם חיידקים, שהחיידקים הורגים את החרקים האחרים. והטכנולוגיה הזאת ידועה שמרססים, נקראת חיידקי BT. אנחנו החלטנו לקחת, ולקחת במקום את החיידקים, לקחת את הגן של החיידקים, להכניס לתוך הצמח, במקום שאני אצטרך לרסס בחיידקים, נצטרך לרסס, שהצמח ירסס את עצמו, להכניס את הגן פנים על הצמח ולעשות את הטכנולוגיה הזאת. ובואו נראה צמחים, שפיתחנו צמחים עמידים לחרקים. מה שאתם רואים פה זה שני צמחים שהכנסנו אותם לאקווריום, והכנסנו פנימה, באקווריום משותף, סגור בזכוכית, הכנסנו פנימה חרקים שנקראים בשם פרודניה, זה מזיק מאוד גדול שהורג את הצמחים, ואם תשימו לב, יש פה שני צמחים, אני לא אגיד לכם מי הוא הצמח הטרנסגני, הצמח שהכנסנו להם את הגן, הימני או השמאלי, אבל תכף אתם תראו. מה שאתם רואים, אני לא יודע אם אתם רואים, שרצים הפרודניות כאלה נקודות שחרות שרצות על הצמח, והשארתי את זה ללילה שלם, וצילמתי את התמונות האלה, וזה מה שקרה שראיתי בתמונות, באתי בבוקר, הסתכלתי, אתם יכולים לראות פה את ה... אם נסתכל בתמונה יותר מקרוב, תוכלו לראות את הדברים האלה, את שני הצמחים, מקרוב תוכלו לראות איך שהפרודניה אוכלת את העלים מצד שמאל, שום דבר לא קורה לצמח הטרנסגני, הם שניהם נמצאים באותה סביבה, עם אותם פרודניות, באותו אקווריום, ולא נשאר שום דבר. בדקנו את הדבר הזה גם בשדה. יצאנו וזרענו שדה כזה בנגב, של תפוחי אדמה. השדה השכן לשדה שאנחנו שתלנו, זה שדה, אתם רואים מה שהוא עושה? מרסס עם אותם חומרים שמסוכנים מאוד, אבל זה מה שאנחנו אוכלים.
כי אחרת השדה הזה לא יוכל לגדול ולא יישאר שום דבר. בסמוך לחלקה הזאת שצילמתי, אנחנו זרענו את החלקה של התפוחי אדמה, ואנחנו יכולנו לראות שבעצם בלי ריסוס, בלי שום דבר, אנחנו קיבלנו בעצם צמחים שלא רוססו, לא טופלו בכימיקלים, והצמחים האלה, זה הצמחי ביקורת שראיתי ממחורים, כי גידלנו גם כאלה בלי שצמחים טרנסגנים, רצינו לראות, הנה אתם רואים את הנזק שהחרקים גורמים, זה הטיפול, הקונטרול, הביקורת, ועל ידו את השורה של הצמחים הטרנסגנים, שמכילים בתוכם את אותו גן של חיידקי הביטי. בנוסף לכך, אתם יכולים לראות לעתים שלא רק העלים נפגעים, אלא גם תפוחי האדמה. קרה לכם פעם שקיבלתם תפוחי אדמה, או ראיתם שתפוחי אדמה שנגועים על ידי החרקים, זה נקרא אש הפקעות, ואותה טכנולוגיה גם מטפלת באש הפקעות. אנחנו תכף נראה את ההבדל של תפוח אדמה, שימו לב למטה, זה תפוחי אדמה מהקונטרול, התפוחי אדמה למעלה, אלה תפוחי אדמה שהם גודלו עם הצמחים הטרנסגנים. כלומר, יש לנו כאן את האפשרות לגדל צמחים שפותרים לנו במידה מסוימת, זאת אחת הבעיות הקשות, משום שללא טיפול בריסוס, אנחנו מפסידים 50%, 60%, לעתים 70%, עשינו את הניסוי בדרום אפריקה, שמדברים על אזור ש-90% מתפוחי אדמה נגועים ואי אפשר להשתמש. היבול הוא 10%. זאת אומרת, החקלאות הזאת צריכה למצוא פתרון, וזה דרך של הנדסה גנטית. דוגמה אחת. בואו נעבור עכשיו לדברים נוספים שאנחנו ביצענו במעבדה. מזון. דיברתי על הנושא של בעיה של מזון. איך ניצור מזון בכמויות גדולות. אנחנו עובדים על איזושהי בעיה תיאורטית כבר די הרבה שנים, כ-30 שנה אני עובד בנושא, ושואל שאלה שאני בטוח שהיא מטרידה הרבה לא רק מהנושא של צמחים, אלא גם בני אדם, אבל אתם עוד צעירים, אז אתם לא כל כך מתעניינים בתופעה הזאת. יש תופעה שנקראת הזדקנות. אתם יודעים, יום אחד זה יגיע גם אליכם. יש תופעה. ושואלים את השאלה, למה אנחנו בעצם מזדקנים? האמת היא שיש שתי תיאוריות לגבי הזדקנות. גם לבני אדם, גם לצמחים, שתי תיאוריות כלליות. תיאוריה אחת אומרת, התיאוריה הגנטית אומרת, יש גנים, שהגנים האלה הורגים את האדם, הגיע זמנו, וזהו. יש תיאוריה שנייה שאומרת, לא, אין שום מנגנון אקטיבי, זה דבר של הידרדרות. הבלי של החומר, יש לנו בלי של החומר. בבני אדם אנחנו חושבים, ומיקי אבירם דיבר על זה היום, של אנטי-אוקסידנטים, כל הדברים האלה. אנחנו חושבים שבבני אדם ובבעלי חיים, מה שקורה בעיקר, שיש רדיקלים של חמצן, שהם גורמים לנזקים, לחלבונים שלנו, לדי-אן-אי שלנו, ויש הידרדרות של בלי של החומר. והמערכת שמגינה עלינו, אותם אנטי-אוקסידנטים ששמעתם מקודם, עם הגיל היא גם הולכת ומדרדרת. ואז מה שקורה בסופו של דבר, יש נזקים, ובעצם אנחנו בסופו של דבר מזדקנים כתוצאה מבלי. ואתם יודעים שהבלי הוא לא בלי אחיד לכולנו. יש אחד שהבלי אצלו בלב, יש אצל האחר שהבלי אצלו באיזושהי מערכת אחרת. אנחנו לא רואים שכל האנשים מזדקנים ומתים מאותה סיבה. לעומת זה, מה קורה בצמחים? אני מראה לכם פה תמונה שצילמתי אותה בתקופה הזאת, שאתם יוצאים לשדות, תראו שכל השדות הופכים להיות צהובים תוך שבוע או שבועיים. למה כולם הופכים להיות צהובים תוך שבוע? בבת אחת אותו דבר. כולם מזדקנים אותו דבר, כולם ימותו אותו דבר, משום שבצמחים ההזדקנות והמוות זה דבר גנטי. יש גנים שהורגים את הצמח. והמטרה, למה גנים צריכים להרוג צמח? למה חשוב לנו מנגנון כזה מבחינה ביולוגית? כי אנחנו יודעים
בגלל אותה בעיה שדיברנו על התפוצצות האוכלוסייה, אם הצמחים לא ידאגו לכך שיהיה גם מזון לצאצאים ויהיה אוכלוסייה גדולה מדי, אז הצמחים הורגים את עצמם. וזה לא רק תיאוריה שאנחנו רואים את זה, כשברור שכולם הורגים את עצמם תוך שבועיים, אנחנו יודעים גם שישנם גנים שאחראים לכך. ועשינו מחקר מאוד גדול אצלנו, ובדקנו איזה גנים גורמים להזדקנות ובעצם למוות של צמחים. נתתי פה איזושהי סכמה, לא כך רואים את הצבעים. יש לנו כל מיני סוגים של גנים שמתבטאים במהלך ההתפתחות של הצמח. יש במהלך ההתפתחות, development זה התפתחות, senescence דרך אגב, או aging, זה המילה, senescence זה הטרמינולוגיה הביולוגית להזדקנות שמביאה למוות. כך שאם אני מסתכל על הלא שהולך ומזדקן ומת בסופו של דבר, ישנם גנים שחלקם הם לא משתנים, שנקראים housekeeping genes, שלא משתנים כל המהלך בשורה הראשונה. ישנם גנים שלהפך, הפעילות שלהם קצרה לתקופה מאוד קצרה, גנים רגולטוריים שהם קובעים את צורת העלה ואת מיקום העלה. אבל ישנם גנים שהם מתחילים לפעול מתי, אם אנחנו מדברים על גנים של הזדקנות, שהם לא פעילים לאורך כל הזמן, מתי הם מתחילים להיות פעילים? שהעלה מתחיל להזדקן, ואם תשימו לב פה בסכמה, יש לנו גנים שהפעילות שלהם מתחילה רק לקראת הסוף. שוב, הצבעים משום מה, אנחנו קוראים לגנים האלה SAG, Senescence Associated Genes. עד לכאן הם לא היו פעילים בכלל. ואז אנחנו אומרים, מה התפקיד של הגנים האלה? אם הם פעילים רק בהזדקנות, כנראה שהתפקיד שלהם להרוג את הצמח. ואכן מצאנו מאות גנים כאלה. ואם יש מאות גנים, כנראה שהתפקיד שלהם הוא מאוד חשוב. אבל אני רציתי לפגוע בגנים האלה, לדחות את ההזדקנות. אבל אם נפגע בגנים שגורמים ועושים את הפעילות של המוות, זה לא יעזור. אני חיפשתי גן שהוא קובע את התזמון, מתי להזדקן. זאת אומרת שההזדקנות תהיה, אבל במקום פה, כמו שהגן הרגולטורי כאן, אני מציע שיש גנים רגולטוריים, גנים שמבקרים את ההזדקנות, שנמצאים כאן. אם אני אדחה אותם, שהפעילות שלו תופיע כאן, אז בצורה כזאת, הדבר הזה נוכל לדחות את ההזדקנות. ובאמת מה שאני ניסיתי לעשות, לעשות את הדבר הזה בהנדסה גנטית, מצאנו כל מיני גנים, אתם זוכרים את השורה שמראה את ההתבטאות של הגנים, מצאנו גן, אתם שמים לב, שעד גיל 25 או 30 יום, אין פעילות של הגן הזה, מתחילה פעילות ויורדת, למה היא יורדת? כנראה שזה גן שקובע את התזמון, אחרי שהוא קבע, זה כמו שלטר, מתחילים, פותחים, אחרי זה יש מתג, אין לו כבר תפקיד. ובכן, גילינו גן כזה, ורצינו לראות באמת שהגן הזה, הפעילות שלו היא לזמן רק להתחיל את ההזדקנות, ואתם יכולים לראות שאם אנחנו מחברים לפרומוטור של הגן הזה, ואני לא נכנס פה עכשיו לפרטים, אני מקווה ששמעתם את השם פרומוטור, פרומוטור זה אותו קטע של DNA שמכוון מתי הגן מתבטא. אז אם אני לוקח את הפרומוטור של אותו גן, שימו לב, אם זה צמח שאין לו שום דבר, וזה צמח שיש לו פרומוטור שהוא גורם כל הזמן לבטא את הגן הזה, אז כל הזמן זה כחול, אבל אם אני לוקח את הפרומוטור של הגן שלנו, של ההזדקנות, שימו לב מתי הוא מופיע, בזמן מסוים, ואחר כך הפעילות שלו הולכת ויורדת. כלומר, זה גן שהוא מין מתג, הוא גורם להזדקנות. עכשיו, למה היה חשוב לי למצוא את הפרומוטור הזה? שימו לב איזה טכנולוגיה אנחנו הצענו כדי למנוע הזדקנות. הטכנולוגיה שהצענו זה הדבר הבא. בצמחים יש הורמון, כמו, יש הורמונים כמו בבני אדם. אחד מההורמונים נקרא הורמון הנעורים של הצמחים. השם שלו זה לא הורמון הנעורים, השם שלו זה ציטוקינינים, אבל בואו נקרא לו לצורך העניין הורמון הנעורים. ובכן, אם הורמון הנעורים, הציטוקינינים, קיים בצמח, הצמח לא מזדקן. ברגע שההורמון, הרמה שלו יורדת, הצמח מתחיל להזדקן. כן, מה היינו צריכים לעשות? נורא פשוט. בואו לא ניתן לו בהנדסה גנטית להורמון של גן הנעורים לרדת, תשמרו אותו גבוה. אז גם הלכו אנשים אחרים ואמרו, ניקח את הדבר הזה, ולקחו את אותו פרומוטר, אתם זוכרים שראיתי לכם שהוא כחול לכל אורך הזמן, שכל הזמן מגביר את הרמה הזאת, שניסו לעשות את הניסוי הזה,
מאוד לא היה טוב. מדוע זה לא היה טוב? אמנם הגבירו את רמת ההורמון, אבל הגבירו למעלה ממה שצריך, כבר מההתחלה, עוד שהיה כמות אופטימלית, כבר מההתחלה הגבירו, ואז במקום לקבל צמח נורמלי, קיבלו צמח שהוא לא נראה צמח. כי הרמה של ההורמון הייתה כל כך גבוהה, אמנם הוא לא הזדקן הצמח הזה, אבל הוא גם לא נראה צמח. אז זה לא היה טוב. ואז אנחנו הצלנו את הדבר הבא. אנחנו רוצים להעלות את רמת ההורמון מתי? רק שהרמה שלו יורדת, וגם כן לא להעלות אותו מעל רמה מסוימת. ואמרנו אם ככה, בואו נחבר את הגן של ההורמון הזה לפרומוטור, שהוא מפעיל את הגן, מתי? אתם זוכרים מה שראיתי לכם את הצבע הכחול? מתי הוא מפעיל את הגן? רק בזמן ההזדקנות. כלומר, אם ניקח את הפרומו, אם יש לנו הזדקנות, aging, נעשה הפעלה על ידי אותו פרומוטור, אתם זוכרים הפרומוטור מתי הוא מתחיל לפעול? רק שיש הזדקנות, רק אז הוא מפעיל ויוצר את אותו, מפעיל את אותו גן שנקרא IPT שיוצר את ההורמון. נוצר IPT, נוצר ההורמון שנקרא ציטוקינינים, מה קורה אז להורמון? יש ירידה בהורמון, ואז העסק נשאר, הרמה הגבוהה יותר של ההורמון מפסיקה את ההזדקנות. מפסיק ההורמון להיווצר, נוצרת עוד פעם הזדקנות. מה אנחנו רואים פה? מעין לופ. מה בעצם הלופ הזה אומר? יש לנו פה מעין מנגנון כמו תרמוסטט. מי שמכיר בבוילר, שהוא רוצה שזה יפתח בטמפרטורה מסוימת, יגיע לטמפרטורה ברגע שהמים הגיעו למקסימום, שלא ימשיך לחמם, הוא מפסיק לחמם. אותו הדבר יש לכם פה כל הזמן, אתם מייצרים את ההורמון מתי שצריך אותו. ברגע שהוא ברמה גבוהה יותר, אין תוספת של ההורמון הזה. לא נגרמים נזקים. מה יקרה? האם דבר כזה יגרום למניעת ההזדקנות או דחיית ההזדקנות? ביצענו את הטכנולוגיה, עשינו בהנדסה גנטית, בדקנו את העניין הזה, ואתם יכולים לראות את התוצאה. התוצאה אתם רואים פה מצד ימין. יש לכם פה שני צמחים. שאת הצמח מצד ימין, סליחה, מצד שמאל. צמח מימיני שאתם רואים אותו, זה צמח נורמלי, רגיל, לא טרנסגני, שהוא אחרי 4 חודשים הזדקן ומת. הצמח מצד שמאל שאתם רואים, זה צמח שטיפלנו בו בהנדסה גנטית, הוא ממשיך לגדול, שימו לב כמה פרחים הוא נותן, כמה פירות הוא נותן, כמה יבול הוא נותן, כמה ביומסה, כלומר בצורה הזאת אתם יכולים לקבל יותר יבול על ידי מניעת הזדקנות, לא הייתי אומר מניעה, דחייה של ההזדקנות. איך הצמחים האלה נראים בחממה? שימו לב, אלה הצמחים שאתם רואים פה מקרוב, הגדולים, אלה הצמחים הטרנסגנים, הצמחים הנורמליים נמצאים שם, אתם רואים את הגודל של הצמחים, אתם רואים את כמות הפרחים, אתם רואים את כמות הפירות, כלומר, הצלחנו לדחות את ההזדקנות. דחיית השאלות אני מבין, אבל בואו נשאלו את זה בסוף, בסדר? תזכרי. והצמחים האלה ממשיכים לגדול, נותנים לנו יבול יותר גדול. עכשיו, הזדקנות, אתם יודעים, יש לזה דבר נוסף גם. שמעתם על בעיה של חיי מדף, של ירקות ופירות. כשאתם קונים ירקות ופירות, אתם מחזיקים את זה זמן מסוים, ולאחרי זה, לפעמים מהר מאוד, הבננות. יש מקרים מאוד קשים, שברגע שהחקלאי קוצר עד שזה מגיע, ואנחנו מייצאים את זה לארצות הברית, ליפן, עד שזה מגיע כבר עבוד. כלומר, חיי מדף זה אחד מהגורמים הבעייתיים ביותר בנושא של מזון. לפעמים מפסידים 50% מהפירות והירקות כתוצאה מהבעיה הזאת. זאת אומרת, אם נצליח להתגבר על בעיה של חיי מדף קצרים, זה יהיה פתרון מאוד טוב לנושא של מזון בעולם. אותה טכנולוגיה, אותו דבר, מתברר שחיי מדף, מה גורם לחיי מדף קצרים? הזדקנות מהירה. ברגע שהעלה מזדקן, הפרח מזדקן, הפרי מזדקן, כל אחד מהעברים האלה מזדקן, זה חיי מדף קצרים. אותם צמחים, שימו לב, לקחתי את העלים מאותם צמחים טרנסגנים שראיתם מקודם, שהם חיים זמן ארוך, ורציתי לראות גם אם אני חותך את העלה, מנסה לשים את זה על המדף ולראות מה קורה לעלה הזה, אז זה העלים שלקחתי מצמחים רגילים, לא טרנסגנים, אלה מעלים מהערים טרנסגנים, ואחרי 21 יום צילמתי. העלים האלה כבר אחרי 5 ימים כבר נגמרו. העלים האלה אחרי 21 יום, זאת אומרת 400% הערכה
בחיי מדף של ה של של ירקות ושל פירות אפשר לקבל בדבר הזה. מים. אז סיפרתי לכם איך אנחנו יכולים קצת להוסיף מזון, חיי מדף והגדלת היבול. סיפרתי לכם על בעיה של מים. מדלדלים. חקלאות משתמשת ב-60% מכמות המים הנצרכת. זה אחת מהבעיות שמגבילות את החקלאות. כלומר, אחד מהדברים המרכזיים, האתגר הגדול ביותר של מי שמתעסק היום בביוטכנולוגיה חקלאית, זה לגדל צמחים שיודעים להיות עמידים ליובש, שיכולים לגדול גם בפחות מים. ולכן מחפשים את הדבר הזה. ופה אני רוצה לספר לכם על סיפור שקרה לנו שקיבלנו את התגלית הזאת מבלי שהתכוונו בצורה של תאונה. אקסידנט, לא התכוונו. אתם זוכרים את אותם צמחים שהראיתי לכם שלא מזדקנים? גמרנו את הניסוי איתם, השארנו אותם מחוץ לחממה והפסקנו, היינו צריכים לזרוק אותם, כי לפי החוקים, כשאתה מתעסק בהנדסה גנטית, אתה צריך בסוף הניסוי לזרוק את הצמחים. שכחנו את הצמחים האלה לחודש, השארנו אותם מחוץ לחממה, ואנחנו חוזרים אחרי חודש, ומה אנחנו רואים להפתעתנו? הצמחים האלה לא קיבלו מים חודש, שהם רגילים כל יומיים לקבל מים, ולא אכפת להם, ממשיכים לחיות. לא ראינו, וזה צמחים לא מפלסטיק, צמחים אמיתיים, ראינו, לא נתנו להם חודש מים, זה נס. אני לא מכיר שום מקרה שאתם יכולים להחזיק את הצמחים חודש, דובר על צמחי טבק, שמקבלים כל יום ליטר מים, לא קיבלו מים ובכל זאת החזיקו מעמד יוצא מהכלל. חשבתי אולי זה טעות, אולי במקרה הסטודנטים שלי ישקו, אין טעות כזאת שהסטודנטים יעשו מה שלא צריך לעשות, גם מה שצריך הם לא עושים. טוב, זה סתם השמצה. בקיצור, מה קרה בנושא הזה? הלכתי, בדקתי שוב את הנושא ועשיתי שוב את הנושא חזרה של הניסוי הזה. והניסוי הזה נערך על אותה, כן, טעות שאמרתי לכם, אם לא... אם היינו מסכים כרגיל, לעולם לא הייתי מגלה את התופעה הזאת. לקחתי וחזרתי על ניסוי, לקחתי את הצמחים הרגילים ואת הצמחים המונדסים גנטית, לא השקיתי אותם למשך 3 שבועות, וחזרתי והשקיתי אותם שוב, אלה הצמחים הרגילים, ואלה הצמחים הטרנסגנים. כלומר, צמחים שלא קיבלו, תחזרו, לא יודע אם קראתם בעיתונים. אבל הוחלט עכשיו שהשנה הזאת במדינת ישראל הוכרזה כשנת בצורת. זאת אומרת, כל החקלאים מקבלים פיצוי. מדוע הם קבלו פיצוי? הם זרו את החיטה שלהם. בא הגשם הראשון, ואם אתם זוכרים, בתחילת החורף היה המון מים. אחרי זה הייתה הפסקה, יותר מחודש. כל השדות גמלו, מדינת ישראל זה שנת בצורת, קשה מאוד. מה היה קורה עם את הטכנולוגיה הזאת? צמחים האלה מחכים את החודש, אין להם בעיה. ברגע שבא הגשם הבא, הם גדלים, והפתרון יש לכם פה מול העיניים. הלכתי, שאלתי שאלה נוספת. האם הצמחים האלה יכולים לגדול בפחות מים? לא שמפסיקים אותם, מההתחלה לגדל אותם בפחות מים. הורדתי להם את כמות המים, במקום 1,000 מיליליטר ביום השקיה רגילה שהם צריכים, ל-300 מיליליטר. הורדתי להם את כמות המים ב-70%. 70% פחות מים, זה המון. שימו לב מה קרה. כשאני נותן את כמות המים הנדרשת לצמחים בצורה אופטימלית, כולם גדלים באותו גובה. זה הצמחים הרגילים, אלה הצמחים הטרנסגנים. כולם נראים אותו דבר. אבל אם אני מוריד את כמות המים, הצמחים הרגילים יורדים ב-50% במשקל שלהם. אתם רואים, הרבה יותר קטנים, אם תשקלו מה שיש פה וכמה, 50% הלך. יבול, הכל. מה קורה לצמחים הטרנסגנים, למרות שלא נתתם להם כמעט מים, 70% פחות מים? בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, אם אתה מגדל ב-70% פחות מים, אתה מקבל אותו יבול. זה הבעיה שהתחלנו. איך אפשר לקבל חקלאות שאין מים, 70%, ברגע שאנחנו ננצל 70%, פתרנו את הבעיה. יש לנו את ה-30% מים, אבל אין לנו את ה-100% מים. כלומר, אנחנו יכולים להגיע לדבר הזה. זאת אומרת, יש לכם הצעה לפתרון, באותה טכנולוגיה דרך אגב, באותה טכנולוגיה למזון ולמים. עכשיו, אנרגיה, מה הקשר, אמרתי לכם שיש לנו בעיה של אנרגיה, מה הקשר של אנרגיה למה שאני עשיתי? אתם יודעים, ואם לא אני אספר לכם, שיש היום נטייה בעולם
לעבור לאנרגיה חלופית. במקום להשתמש בדלק רגיל, בבנזין, במכוניות, יש הצעה לעבור, אם זה מדובר על חשמל, אבל גם מדברים על דבר שהוא כבר קיים דרך אגב, על דלק ביולוגי, מה שנקרא ביופיול. ביופיול מייצרים, אתם יודעים ממה? מאתנול, אלכוהול. אותו אתנול שמקבלים משמרים, אתם יודעים, מסוכרים, ליין למשל, אפשר להשתמש באתנול במקום בנזין. תכניסו למיכל אתנול במקום בנזין, המכונית תיסל זה אותו הדבר. רק מה, ליצור אתנול עולה יותר יקר מה שבנזין. אבל כבר היום מייצרים צמחים, ואתם יודעים שבאירופה הדלק שאתם מכניסים לתא, ממלאים את הדלק במכונית, הוא מיקצ'ר, הוא תערובת של דלק בנזין רגיל, ו10% מזה אתנול. חיסכון של 10%. שלא לדבר שדלק הזה שהוא אתנול, הוא דלק שלא גורם לזיהום. אתם יודעים, הדלק שלנו גורם לזיהום, גורם לבעיות מאוד קשות. כל החימום שדיברנו, החימום הגלובלי, וכל מה שקורה בעולם, זה כתוצאה מהפליטה של גזים שגורמים לדברים האלה. לכן אנחנו חייבים לנקות את האטמוספירה, להוריד את רמת הפחמן הדו-חמצני, ה-CO2 שקיימת ועולה בעולם, זה הצרה הכי גדולה. איך עושים את זה? רק על ידי צמחים. צמחים שעושים פוטוסינתזה, בולעים את ה-CO2 ומונעים עלייה של CO2. הקצב של העלייה של ה-CO2 הוא קטסטרופלי בעולם, חייבים למצוא פתרון, ולכן דלקים ביולוגיים יכולים לעשות. פה אני מתאר בסכמה מה עושים המחזור של צמח. אתם רואים צמח שהוא גדל, הוא קולט CO2 ויוצר ביומסה, יוצר תעלים בפוטוסינתזה, זה התהליך של הפוטוסינתזה. אנחנו והתעשייה, מה אנחנו עושים? פולטים CO2 לאוויר. אם יהיה לנו מספיק צמחים בעולם, יקלטו את כל מה שאנחנו פולטים את ה-CO2, אנחנו נקלוט בחזרה. ואם אנחנו ניצור דלק ביולוגי, אז הדלק ביולוגי ייווצר על ידי קליטה של ה-CO2, לאחר מכן הדלק יפלוט את ה-CO2, אבל אם ה-CO2 יבלע שוב על ידי הצמחים, אז נקבל מין מעגל כזה, שנקרא נטו CO2 אין שינוי. כלומר, זאת היא הדרך למנוע לא רק לתת פתרון לאנרגיה, אלא למנוע זיהומים ועליית הטמפרטורה, שזה הקטסטרופה של העולם, שמדברים על עולם ירוק. אני מקווה שאתם מתעסקים בנושא הזה של מה שקורה ותורמים לנושא הזה, ובכן הדבר הזה יכול לקרות. כלומר, מ-CO2 אנחנו מקבלים סוכרים, מסוכרים אנחנו יוצרים אתנול. אני הייתי בברזיל, שכרתי רכב, נכנסתי לתחנת דלק ומילאתי את הדלק, ושימו לב מה כתוב פה, אלכוהול, זה לא בנזין, וזה מכונית רגילה, אותו מנוע הכול. המחיר הוא 50% של מחיר בברזיל, הם מייצרים בברזיל את הסוכר, ליצור את האתנול מקני סוכר. יש להם גידול מאוד גדול של קני סוכר. יש גם דיזל. אני לא יודע אם אתם מכירים את ההבדל בין דיזל ובנזין. יש מכוניות שנוסעות על דיזל. דיזל זה פשוט עשוי משומן, משמנים. משמנים עושים דיזל, ואתם יודעים שהצמחים יוצרים שמנים, זה מה שאנחנו אוכלים מצמחים. למשל חמניות וקנולה, דברים שאתם משתמשים. ובכן, אפשר ליצור מהשמנים של הצמחים, ליצור דיזל, אז מה שנקרא ביו-דיזל. אוקיי, הכל טוב ויפה, אנחנו מנצלים, ויופי, אני מספר לכם, יש לנו דלק, ואז אנשים מתחילים לצעוק, ובצדק. איפה יש לנו בעיה? איפה שיש לנו דילמה? כל הצמחים האלה, מה דיברתי איתכם עד עכשיו, למה אנחנו צריכים את זה? למזון. אין לנו מזון, ואז מה אנחנו אומרים? בואו נעשה מהם עוד אנרגיה. ואז יש דילמה, לגדל צמחים למזון, או לייצר צמחים לאנרגיה. וכבר חוקקו חוקים, למשל אורז, השתמשו באורז, פתאום מחירי האורז קפצו בעולם בשנים האחרונות, מחירי המזון קפצו בעולם בשנים האחרונות, כתוצאה מייצור אנרגיה. ויש דילמה. ולכן ההצעה שלי לפתור את הבעיה הזאת,
להשתמש באותה טכנולוגיה שהצעתי וללכת למדבר ולגדל במקומות שאי אפשר לגדל חקלאות ואי אפשר לעשות שחסר מים, חסר אדמות, ולהשתמש בדבר הזה, ואפשר לגדל בעצם בסופו של דבר צמחים גם באזורים שהיום לא מנוצלים, וזה יספיק לנו ליצור כמויות גדולות של אנרגיה ונוכל לגדל גם מזון וגם אנרגיה. וזאת היא ההצעה שלי, ולכן אני גם קיבלתי די הרבה מענקי מחקר גדולים בארץ, בעולם, בנושא, בעיקר בנושא של אנרגיה. את המענקי מחקר הגדולים קיבלתי בנושא של אנרגיה. מדוע דווקא בנושא של אנרגיה? רמזתי לכם בהתחלת ההרצאה. הנושא של הנדסה גנטית למזון, יש התנגדות גדולה של אנשים, שדרך אגב היא לא מוצדקת, ולכן אם אני מייצר את הצמחים שלי ליצור אנרגיה, לזה ההתנגדות היא יותר קטנה. אני בטוח שבעוד 10 שנים, הדבר הזה יהיה שונה לחלוטין, שלא יהיה מזון בעולם, ילכו גם לכיוון הזה, כי זאת היא האפשרות היחידה. תודה רבה.